הפועל אילת לעומתה לא מצליחה להרכיב את הפאזל בינתיים לפחות, היא ניצחה רק פעמיים העונה. כחיזוק, עודד קטש הציג היום את הפורוד האמריקאי טוני מיטשל, שעלה מהספסל ברבע הראשון, הוא תרם בסך הכל 10 נקודות הערב. אבל גם הוא לא מנע את ההתפוצצות של נהריה ברבע השני. דרווין קיצ'ן השתלט על העניינים והוביל את הקבוצה שלו ליתרון 15 בירידה להפסקה. אילת חזרה מההפסקה בסערה ורצה 11-2 בפתיחת הרבע השלישי. הפער ירד ל-8 בלבד. אבל יונתן שולדברן, שנראה מצוין בצובה בתקופה האחרונה, דאג להחזיר את הביטחון לנהריה. ברבע השלישי הפער כבר טיפס ל-20 נקודות, ומכאן זה באמת היה גרבג' 2, 81 לנהריה בסיום.